בזכות ספרה הדין, דהיו ספר הזוהר, יפיקון בני ישראל מן גלותה ברחמי. בכל דבר בבריאה קיימים שני רבדים, החיצוני והפנימי, כמו פרי עם קליפתו. כך גם בתורה הקדושה, יש את החלק הנגלה והחלק הנסתר. התורה הנגלית, זו שאנו לומדים בפשטות במצוות המעשיות ובהלכות, היא כמו המפה המובילה אותנו בדרך. אבל מתחת לפני השטח טמון עולם שלם של סודות עמוקים. זו תורת הקבלה, התורה הפנימית. כי יעשה בשעה אחת בלימוד הקבלה מה שלא נעשה בלימוד חודש ימים בפשיטי התורה, כי גדול כוחה לקרב הגאולה. כל שכן אם יזכה ללמוד ולהבין פירוש מאמר אחד, יעשה בו תיקון למעלה בשעה אחת מה שלא יעשה בלימוד הפשט שנה תמימה. ואין צורך להאריך בראיות לזה, ומובטח לו שהוא בן העולם הבא מבני חלה דמלכה, ויהיה מרואי פני המלך היושבים ראשונה במלכות דרכיה. עד כאן לשונו. אין לנו דבר גדול יותר מאשר להשקיע בזה. ובדורנו זה, דור עקבתא דמשיחא, הדור האחרון לפני ביאת המשיח, זכינו לגילוי מיוחד. הקדוש ברוך הוא פתח בפנינו צוהר אל הסודות העמוקים הללו, דרך צדיקי הדורות שהאירו לנו את הדרך בתורת הקבלה. למה דווקא עכשיו? כי בעידן של חושך רוחני, כשהלבבות מתקשות למצוא משמעות, דווקא אז מתגלה הפנימיות של התורה. היא מאירה לנו את הקשר העמוק בין כל המצוות, מראה לנו איך כל פרט בבריאה מחובר לשורשו האלוקי, ומלמדת אותנו איך להתחבר באמת אל בורא עולם. זה לא עוד לימוד, זה להציץ אל מאחורי הקלעים של הבריאה, להבין את הפוטנציאל של חיינו, ולגלות את התפקיד המיוחד של כל אחד מהאנשים בתיקון העולם. אנחנו ברוך השם בסייעתא דשמיא זכינו להביא לדרום, לבאר שבע, הרבה מנהגים שנהגו רק בירושלים, אם זה בישיבת בית אל ובכל מקומות שלומדים בהם קבלה, ושזה לא מנהגים שלא מצויים בבתי כנסיות רגילים. 3 פעמים ביום בכוונות הרשש, לחש וחזרה, חול ושבת וימים טובים. יש גם קבוצה של אברכים שלומדים קבלה, ואנחנו רוצים בעזרת השם יתברך לפתח את זה, לבנות מקום, קבע, ושילמדו שם קבלה יום. כל מי שרוצה ללמוד את חוכמת הנסתר, יוכל לבוא למקום הקדוש הזה, ובעזרת השם ללמוד שם את חוכמת הנסתר. כאן, בבאר שבע, עיר האבות, העיר שאברהם אבינו חפר בה באר מים ונטע אשל, ממשיכה המסורת העתיקה של הפצת אור התורה. המרכז מהווה מגדלו רוחני, המאיר את דרכם של תושבי הדרום כולו, ומזמין את כולם לטעום מהמים החיים של פנימיות התורה. הבית מדרש, בעזרת השם, שאנחנו רוצים להקים, לא רק שהוא נותן מענה לבני תורה, בני עלייה שרוצים ללמוד את חוכמת הנסתר, אלא גם ליהודים, בעלי בתים, יראי שמיים שרוצים לבוא ולהתקדם בעבודת השם. לכן המקום הזה שבעזרת השם אנחנו רוצים להקים, הוא דבר שיכול להביא הרבה חיזוק בעבודת השם וביראת שמיים בכל האזור כולו בעזרת השם. הבנו שצריך למצוא מקום קבע למניין הזה שיוכל לתת את הטון שלו בבאר שבע בצורה מבחינת הנושא הקבלי. פניתי לראש העיר, רוביק דנילוביץ', וביקשתי ממנו שבבאר שבע חסר מקום כזה שיבוא וייתן את המעטפת של הבחינה הקבלית ואת נושא התפילה בכוונות. ראש העיר הרים את הכפפה ונתן לנו שטח במיקום מעולה. זאת אומרת, מבחינת המיקום אנחנו נמצאים בלב ליבה של הקריה החרדית, במתחם שהוא מתחם שכל אדם היה רוצה אותו ממש. והמקום הזה בעזרת השם יהיה אבן שואבת לכל הדרום. מיד אחרי קבלת השטח התחלנו בתהליך ההיתר, וברוך השם היום אנחנו עומדים אחרי קבלת ההיתר ולפני בניית המבנה הקדוש והיפה הזה. לאחר הרבה זמן של ציפייה, בעזרת השם, בזמן הקרוב אנחנו מתחילים כאן לבנות ישיבה שבה ילמדו את חוכמת הנסתר והתפללו בכוונות הרשש. וזכות גדולה היא למי שייטול חלק בדבר הקדוש הזה, לדורי דורות. בואו
היו שותפים היום לבנות את בית השם ולהביא את השכינה כאן בבאר שבע לכל דורש השם.